בניגוד לכל הצומות שאנחנו אומרים שמשיח יבוא ויתבטל הצום, יום כיפור ימשיך להיות גם כשיבוא משיח, ימשיכו לצום ביום כיפור, כי יום כיפור זה לא איזשהו יום אבל על חורבן בית המקדש כמו כל שאר הצומות, אלא יום כיפור אנחנו דומים למלאכים ולכן אנחנו צמים. אבל יכול להיות אופציה אחד שגם ביום כיפור לא יצומו. מתי זה יהיה? כמו בדוגמת בית המקדש הראשון, שבנו את בית המקדש הראשון ואז עשו שבעת ימי המשתה. אחד משבעת ימי המשתה יצא בדיוק יום כיפור, והמשיכו לאכול בשר, דגים ויין, ובמוצאי יום כיפור הם הרגישו איסורי מצפון. מה קרה לנו? אכלנו ביום כיפור? ואז יצא בת קול מן השמיים, כולכם מוזמנים לחיי העולם הבא, והם הבינו שמה שהם אכלו ביום כיפור כסעודת הודיה על בית המקדש, זה היה דבר נכון ומועיל. אז הרבי אומר, גם אנחנו צריכים לקוות שלמרות שיום כיפור לא יתבטל הצום הזה, אבל אם המשיח מגיע עכשיו, ואז בעזרת השם נתחיל את שבעת ימי המשתה, הודיה לקדוש ברוך הוא על בניין בית המקדש, אז ביום כיפור יצא באחד משבעת הימים, אז נוכל לאכול ביום כיפור, ועד הרבה זה מצווה גדולה, כמו שאמרנו, כולכם מוזמנים לחיי העולם הבא, למרות שאכלתם ביום כיפור, כי אם זה סעודה הודיה על בית המקדש, אז זה דבר נכון. אז בעזרת השם יש לנו הודיה על הרבה ניסים שקרו השנה, והודיה גדולה לקדוש ברוך הוא, ומתפללים שכבר החטופים יחזרו הביתה, ותהיה חתימה טובה ובשורות טובות, אבל יחד עם זה אנחנו מקווים שהנה משיח מגיע ברגעים הקרובים עוד לפני יום כיפור, ואז נכנס ביום כיפור עצמו סעודת הודיה על בניין בית המקדש בשנה הזאת שאנחנו זוכים לה. תקף ומיד ממש, גמר חתימה טובה.